HP אינדיגו. היי חברים, אנחנו ב-HP אינדיגו, חברת הייטק שרוצה לסמן את עצמה בתו הוויגן פרנדלי לחברות ומעסיקים. היום הגענו לכאן בשביל לראות האם מגיע להם את התו, האם הם עומדים בקריטריונים שלנו. בואו נלך לראות, בואו איתי, בואו כבר. בואו איתי! הדבר הראשון שאנחנו בודקים הוא האם פעילות החברה אינה פוגעת בבעלי חיים או בסביבה. בואו נלך לבדוק עם אחד העובדים. היי, אתם פוגעים בבעלי חיים ובסביבה? תודה. הדבר השני, מטבחון. טוב, השמועה אומרת שיש פה שפע מטורף של אוכל טבעוני. בואו, תומר חבר שלי. תומר! הוא כבר לא חברים. כל זה טבעוני. יש פה המבורגר. ניוקי! אני רוצה את ההמבורגר. יכול לשים לי קצת קרובית כזה? אין לי עוד יד. קאט. תודה. דבר ראשון, המבורגר. תורף. אני בא לפה לארוחת צהריים. סלט בריא, יותר מדי בריא לי. וניוקי, אין מילים, HP אינדיגו. צלמוס, בוא איתי, בוא, רגע הכתרה. תומר, אתה מוכן? האם אתה מוכן, תומר? Certified! עכשיו לבדוק ציוד וריהוט משרדי. סינתטי. טוב חברים, אז אנחנו התרשמנו מאוד והגיע הזמן להעניק לחברה את התו. איתנו קרן, מנהלת הקיימות של החברה. היי אוריאן, איך היה לך פה? היה לי מדהים. בתור ארגון חשוב לנו לתת מענה לכל סוגי האוכלוסייה שלנו. יש לנו בערך 70 טבעונים בארגון. ישבנו ועבדנו עם הקבוצה של הטבעונים כדי באמת להעלות את הרף של הטבעונות בחברה. רוצים שגם מקום העבודה שלכם יהיה ויגן פרנדלי? השאירו לנו פרטים בלינק ואנחנו נדאג שזה יקרה.